ירושלים היא המרכז הרוחני ומושא אהבתם של יהודים בכל העולם. שלובים בקודש וחול, מזרח מערב, ואוויר הרים צלול כיין. ובתוך כל היופי הזה, בליבה של ירושלים הוותיקה, חברת אחים חסיד בונה את גני ציון. פרויקט המגורים שיעניק לכם בית ואיכות חיים ויפתח בפניכם את הדלת למימוש חלום. גני ציון, חוויית מגורים ירושלמית בקטמון. מיזם גני ציון נבנה בשכונת קטמון, באחת מעתודות הקרקע האחרונות שנותרו לבנייה בתוך העיר. לקטמון מוניטין של יוקרה וסגנון חיים הודות לבנייה הקלאסית, הסביבה המטופחת והמרקם האנושי שגר כאן. מיקום הפרויקט בלב ליבה של ירושלים מאפשר גישה מהירה למוקדי התרבות, המסחר והבילוי המרכזיים בעיר. גני ציון קרוב לקניון ירושלים שבשכונת מלכה ולמרכזי הקניות שבתלפיות. סמוך למושבה הגרמנית הפסטורלית לעמק רפאים המסוגנן ובקרבת תיאטרון ירושלים. גני ציון נגיש גם לאורכי תחבורה ראשיים בתוך העיר ומחוץ לה. פרויקט המגורים מוקף במוסדות חינוך איכותיים במרחק הליכה מהבית. גני ילדים לפעוטות, בית ספר קשת ואחרים עבור גילי היסודי ומגוון מוסדות חינוך תיכוניים למתבגרים. לנוחיות המתפללים, בתי כנסת והשטיבלך של שכונת קטמון, בכל שירותי הקהילה והתרבות לצעירים ולמבוגרים, מחכים לכם כאן, ממש מתחת לבית. בגני ציון תיהנו מסביבת מגורים ייחודית, שבמרכזה פארק גדול עם פינות חמד להנאתם של דיירי הפרויקט בלבד. גני ציון טאוור שמתנסה לרקיע הוא גולת הכותרת של מגורי הצמרת בפרויקט. המגדל הוא פרי תכנון ובנייה בהתאם לסטנדרטים של המאה ה-21, עידן חדש של עיצוב וחוויית מגורים. בכניסה לגני ציון טאוור, מבואה ולובי מהודרים מקבלים את פני הבאים. במגדל גם חדר כושר ואולם פעילויות שמיועדים בלעדית לרשות הדיירים. חברת ניהול מקצועית תדאג לתפעול ולתחזוקה השוטפת. במגדל גלריה של דירות מעוצבות שתוכננו בהתאמה לדור החדש של מגורי היוקרה במגדלים. המרחב הפנימי מאפשר גמישות תכנונית ושילוב של יוקרה קלאסית, הרמוניה וחמימות משפחתית. מבעד לקיר הזכוכית ומהמרפסות נשקף נופה של ירושלים. פנורמה עוצרת נשימה ביום ובלילה. גני ציון הוא עוד סיפור של הצלחה מבית אחים חסיד שבונה את ירושלים כבר 40 שנה. הבניין הראשון נבנה בבית וגן ומאז נמשכת תנופת הפיתוח ומתעצמת משנה לשנה. במשך השנים פתחה החברה את הדלת לאלפי משפחות וזוגות צעירים ברחבי ירושלים ובסביבתה. גולת הכותרת של השנים האחרונות היו דירות היוקרה ברחוב קספי שבשכונת תלפיות ווילות ברחוב הכפיר שבשכונת מלכה. בראש החברה עומד היזם ציון חסיד שחרט על דגלה ערכים של מצוינות בתכנון, שלמות בביצוע ושירות לקוחות ללא פשרות. המוניטין של אחים חסיד הוא בזכות הוותק, היציבות והדאגה לפרטים הקטנים. מיזם גני ציון הוא סיפור ההצלחה הבא של אחים חסיד. השילוב המנצח של מיקום אסטרטגי, תכנון אדריכלי מוקפד וחברת בנייה מובילה הם המפתח שלך לאיכות חיים ולהשקעת נדל"ן אטרקטיבית.